אז מה יוסי? מה אתה וטלי הכי אוהבים לעשות ביחד? אנחנו אוהבים ללכת למסעדות ביחד, מסעדות טובות כזה, פייננד. תכלס בעבר גם היינו הולכים לקולנוע ביחד. אז שעברנו לתל אביב זה סנח. אין פה דברים טובים. לקחת את מיגל לטיולים ביחד, למרות שטלי תעשה פרצוף עכשיו. אני רוצה שאני אצא לבד מדי פעם. זהו. יוסי, מה שמות החיבה שלכם אחד לשנייה? לומר את האמת, אנחנו לא באמת חושב שיש לנו שמות חיבה. אם לא יודע, טלי תקרא לי יוס, שזה המקסימום, נראה לי. ואני קורא לטלי, מדי פעם יוצא לי כזה וייסריז, שזה כמו וייסריז ממשחקי הכס, בולגריה. מה הכי מעצבן אותך בטלי? אז תכלס, נראה לי obvious, שכן תסכימו, שזה בלגן, אבל יש כאילו דברים ספציפיים, לא כזה בלגן של בגדים וזה, אלא נגיד יש לה קטע כזה לפעמים לא יודע, נגמרה משחת שיניים, פתחה משחת שיניים חדשה, יש היא רעה לשיש, את הקופסה, את המשחת שיניים הישנה, למה לזרוק? קדמי את זה, מה אני צריך לקום בבוקר לראות שפתחת משחת שיניים חדשה? וואי, איזה יופי. אבל למה הזבל נשאר בצד ולא הולך? סיפור של רופא שיניים. הקונטרה, מה הכי מעצבן את טלי בך? יואו. נראה לי שאני קצת כזה אוברטינקינג, אולי קצת OCD כזה, הזמן קשה לי עם שינויים, אני רוצה לדעת מה עושים, לאן הולכים, מתי, זה על הזמנים, וטלי יותר פלואיד. אז יש מצב שזה יכול להציג לה, אבל היא מתמודדת את זה בגאווה, ומבינה שזה יתרון אדיר בחיים, שיש מישהו כזה לידה. איפה הייתה הנשיקה הראשונה שלכם? ספר לנו קצת. הנשיקה הראשונה הייתה בדירה שלי בירושלים, בערב יום הזיכרון. רומנטי. ישבנו באותו ערב, אני אפילו חושב שראינו את הטקס ביחד, עמדנו בצפירה ביחד, וכל זה קרה לפני הנשיקה, הנשיקה קרה רק בתוך הלילה. זה היה מתבקש, מאוד אחרי די הרבה זמן. ושנינו מאוד הסכמנו כזה של, טוב שזה קרה, כאילו כמה זמן. מה המאכל שטלי בחיים לא תאכל? זה קל, סונט מלונים, מלון, לא תאכל, וגם פרגיות כזה, שיפוט פרגית על האש, יש לה ממש, לא להגיד פוביה, אבל היא כל הילדות שלה, זה מה שאבא שלה מכין, אז היא מבחינתה די, אני לא אוכלת את זה יותר בחיים, היא פשוט לא אוכלת את זה. לאן טלי הייתה הכי רוצה לטוס בחול? לאיזה יעד? שאלה קשה, אם היא רוצה לטוס לכל העולם. אבל תכלס, נראה לי שזה יפן, שזה בדיוק היעד של היעד שלנו, אנחנו נראים על זה מלא זמן. אבל אם אפשר ללכת גם על עוד יעד נוסף, כדי שיהיה לי קצת יותר סיכוי, אז אולי גם פריז. תגיד, כמה ילדים טלי רוצה? לא יודע. אני מעריך בין 2 ל3, לא יותר מ3. יוסי, עם איזה מפורסם טלי הייתה בוגדת בך איתו? אני לא זוכר איך קוראים לו. תעזרי לי רגע, החתיך ששיחק בברבי? ריין גוסלינג? ריין גוסלינג, definitely, אוקיי? And I give her that. אוקיי, יש פרמישן. Yes. מושלם. יוסי, שאלה הבאה, מאכל אהוב על טלי? שניצל של אמא שלה, או קניידלח של אמא שלה. מה הכינוח האהוב על טלי? פרצוף של פאניקה בעיניים.
משהו שהכינו לזה כזה עוגת שמרים של אמא שלה, שזה טירוף. אם זה איזה ממתק, זה, לא יודע, טופיפי, לא ממש אוהבת. יוסי, מתי הבנת שטלי היא האחת? סתם אפשר לחלק את זה לשניים בסיפור, ואני וטלי הרי הרבה לפני שהתחלנו לצאת, היינו מגיעים מאוד טובים, היינו יושבים המון ביחד, אחד על אחד, מדברים המון, וכבר אז באותה תקופה אני ככה מאוד הסתכלתי ואמרתי, יש מצב שהבזות שאני רוצה זאת טלי בעצם, כי זה מאוד עונה לי פה על הרבה קריטריונים. אז כבר שם היו ניצוצות. מה שאפשר לומר מאוד האיץ את ההחלטה להתחתן זה הנובה. וכן, בנובה, שאתה מבין שהחיים שברירים, שאתה יכול לקום מחר בבוקר והכל נגמר. אז יאללה, אתה אומר די. זה, עושה את זה. עשיתי את זה.